היי כולם, אני עדי. אנחנו נעשה היום כמה תרגילים, מסאז', נקודות לחיצה, לשחרר, להוריד עומס ממפרק הלסת. אז אנחנו ישר נתחיל, רק תהיו עם ידיים נקיות. בואו נתחיל רגע עם כמה שניות רק לשחרר פה את הכתפיים למעלה ואחורה, שאיפה, נשיפה. נזיז קצת את הצוואר, אוזן לכתף, למטה, למעלה. אוקיי, אתם יכולות גם לעשות קצת סיבובי צוואר, אבל אנחנו נמשיך. אז תיקחו את הידיים, תעשו איתם אגרופים, תביאו אותם פה, לאזור הזה, איפה ששריר הלעיסה, ואנחנו נחליק למעלה תוך כדי שאנחנו פותחות לאט את הפה. מגיעות מתחת לעצמות הלחיים, מזיזות קצת, ונעשה את זה כמה פעמים. שחררו את הכתפיים. נעשה את זה עוד פעם אחת. עכשיו תשימו יד אחת פה מתחת לעצמות הלחיים, עם היד השנייה תלחצו קצת פנימה ותחליקו למטה על השריר. עכשיו תשימו לב אם אתן מרגישות אזור שהוא יותר רגיש, אפילו מין גבשושיות כאלה. עכשיו איפה שאתן מרגישות את האזור שהוא יותר רגיש, פשוט תלחצו עליו, תפעילו כמה לחץ שאפשר, שזה לא יכאב יותר מדי. תנשמו עמוק לאזור הזה דרך האף. ותזיזו. אפשר, מה שמרגיש לכם נכון. אפשר פשוט ללחוץ ולנער טיפה או לעשות סיבובים. צד אחד, צד שני. אוקיי, נעשה את זה גם לצד השני. אם כואב לכם בעיקר בצד אחד ואתם רוצות להישאר בינתיים עוד איזה חצי דקה על הצד הזה, אז אפשר. אנחנו נעשה את אותו דבר, נלחץ פה עם האצבעות מתחת לעצם ונחליק עם היד השנייה, נלחץ קצת פנימה, נראה איפה האזור שיותר רגיש לנו ונתעכב עליו. אז אפשר גם ללחוץ ולשחרר טיפה, ללחוץ, לעשות תנועות כאלה, אפילו לצדדים, למעלה למטה, סיבובים. ולנשום. עכשיו תבואו פה לקצה, מתחת לעצמות הלחיים, יש פה מין שקע כזה. כשפותחות את הפה מרגישות ממש את המפרק כאילו
מרגישות אותו באצבע. זז שם. תלחצו פה. שחררו את הכתפיים. נעשה קצת סיבובים. נתחיל עם צד אחד. ולצד השני. אוקיי, בואו נמשיך פה לעשות מסאז' ברקות. אפשר סיבובים וגם ניות כאלה, ואנחנו נתקדם לאט לאט תוך כדי שאנחנו מזיזות בתוך הקרקפת. זה שריר גדול שהוא נכנס די עמוק לתוך הקרקפת. נעשה את זה עוד פעם. אם יש אזור שאתן רוצות להתעכב בו, נשאר עליו קצת יותר. תקשיבו לגוף. אפשר גם עם הכפות ידיים ולתת לראש טיפה ליפול. אפשר לעשות את זה גם תוך כדי שמזיזות קצת את הידיים. אוקיי, ננער את הידיים, שקשק את הכתפיים. ניקח עוד נשימה ביחד מהאף. וזהו להפעם, ניפגש פעם הבאה. ביי ביי.